אחי, נכון עין? עין שם בדוי. תקשיב, נכון מהפעם האחרונה שראינו אותו הוא השמין אחו שרמוטה? וואלה כן. אחי, הבן זונה השמין עד כדי כך, אם הוא יוצא לטיול בחול לבד, כאילו יצא טיול מאורגן. אני לא צוחק, אם הוא היה טיטניק הקרחון היה טובע. אם הוא היה קופץ בנג'י ההר נופל אחריו, זה דפוק. אחי, הוא כל כך שמן, אני לא צוחק, אם הוא אומר, אכלתי אותה כדי לחפש את אחותו, יא דפוק. אחי, מה זה, הוא כל כך שמן שהשיר האחרון שהיו שרים לו בטקס סיום י"ב זה עוף גוזל. תדדה גוזל. כן, אחי, הוא כל כך שמן, אחי, כשהוא ימות, אחי, יצטרכו לקבור אותו בנגלות. אחי, תפסיק לאכול, יא דפוק. יש ילדים רעבים באפריקה, אין להם DVD ואתה אוכל. יא בן זונה, תעשה טובה לפלסטינים, תחזיר שטחים מעצמך. יא בן זונה, תפסיק. לכולם חסר אוכל, יא דמבל. אחי, אם לעולם יהיה חסר אוכל, זה יהיה נטו באשמתך, לא באשמתנו. מה אנחנו קשורים? אחי, ולצופים בבית, זדיינו, אני יכול לעשות את הבדיחות האלה כי אני הייתי שמן פעם וגם עכשיו אני די שמנמן. אז זדיינו, יש לי את הפריבילגיה. פאק יו, מotherfucker.